זהו החלק השני של הסרטון תקשורת בין עצבית, הבסיס לפעילות המוח, והוא המשך ישיר של החלק הראשון, ומומלץ מאוד לצפות בהם באופן רצוף. הנה תזכורת לאיך נראה הנוירון שלנו, תא, הצב והחלקים שלו. עד כה דיברנו כיצד מסר שמתקבל על גבי הדנדריטים מייצר פוטנציאל פעולה, עלייה של מתח על גבי הדנדריטים, שמתקדם על גבי קרום התא באזור הדנדריטים עד לנקודת מוצא האקסון. כאן נדבר על האופן שבו מתקדם פוטנציאל הפעולה בהמשך ממוצא האקסון ועד סוף שלוחות האקסון. נבין גם מה קורה כאשר המסר מגיע לנקודה זו. כיצד אם כן מתקדם פוטנציאל הפעולה לאורך האקסון? בעיקרון, באופן מאוד מאוד דומה לאופן שבו הוא מתקדם על גבי הממברנה של הדנדריטים, שהרי זה אותו קרום או ממברנה. תעלות נטרן והשלגן נפתחות ונסגרות, ופוטנציאל הפעולה מתקדם. אבל, מאחר שהאקסונים הם לפעמים ארוכים מאוד, ומהירות ההולכה בהם חשובה ביותר, חישבו למשל על נוירון שמגיע מחוט השדרה לקצה האצבע, או חישבו על נוירונים אצל הג'ירפה למשל, התפתח מנגנון מאוד מיוחד שמאפשר הולכה מהירה ויעילה באקסונים. למנגנון הזה תורמת מעטפת המיילין, שאתם רואים כאן על גבי האקסון, זוהי מעטפת שומנית המקיפה את האקסונים במקטעים. כמו שאתם רואים יש מרווחים בין המקטעים, המרווחים האלה נקראים מרווחי רנבייה. נצייר כאן לרגע תמונה מוגדלת של אזור האקסון בכדי להבין כיצד מתקדם שם פוטנציאל הפעולה. הנה, זהו האקסון. עליו יש מעטפת מיילין, מעטפת שומנית כאמור. בין מקטעי המעטפת יש מרווחים הנקראים מרווחי רנבייה. אתם יכולים לראות את תעלות היונים כמו קודם, את היונים שנמצאים בתוך התא ומחוצה לו. יש לכם כאן תזכורת שיוני הנטרן בכחול נמצאים בריכוז גבוה מחוץ לתא, ואילו יוני השלגן בירוק נמצאים בריכוז יותר גבוה בתוך התא. תעלות היונים מצוינות בצבעים מתאימים, תעלות כחולות לנטרן ותעלות ירוקות להשלגן. מה קורה אם כן? כיצד עובר הסיגנל על גבי האקסון? כמו שאמרנו, למעשה באותו הדרך. מתח גבוה שמגיע לפה גורם לפתיחה של תעלות נטרן, יוני הנטרן נכנסים אל תוך התא, מעלים את המתח מאוד, אם אתם זוכרים, נראה כך, ואז נפתחות תעלות האשלגן, גורמות ליוני אשלגן לצאת אל מחוץ לתא, ובעקבות זה המתח יורד ואחר כך חוזר לאפס. לא לאפס, למינוס 70 מיליוולט, פוטנציאל המנוחה של הממברנה. זה למעשה מה שמתרחש כאן. מתחת למעטפת המיילין אין תעלות. כיצד אם כן עובר הסיגנל? יונים חיוביים שנכנסים פנימה עוברים בדיפוזיה את המרחק שמתחת למעטפת ומגיעים עד לאזור הזה. כאן היונים נשארים מספקים מתח מספיק גבוה שמספיק לפתיחה של התעלות שנמצאות במרווחים. מה אנחנו מרוויחים? מעבר בדיפוזיה מתחת למעטפת הוא מעבר מהיר יותר ומצריך פחות אנרגיה כי אין צורך בפתיחה וסגירה של תעלות. ולכן, כאשר אנחנו משלבים בעצם בין פוטנציאל פעולה במרווחים, ואפשר לצייר כאן פוטנציאל פעולה נוסף שמתרחש במרווח הזה וכך הלאה, אנחנו משלבים פוטנציאל פעולה במרווחים, יחד עם העברה מהירה וזולה, כלומר יעילה, בחלקים שמתחת למעטפת, ובכך ההולכה על אקסון היא מהירה יותר ויעילה יותר, כלומר עולה בפחות אנרגיה לתא, לעומת העברה הרגילה שדיברנו עליה קודם, שמתרחשת על הדנדריטים. לסיכום, פוטנציאל הפעולה על גבי האקסון מתקדם בצורה שנקראת העברה מדלגת. פוטנציאלי פעולה קטנים נוצרים במרווחי הרנבייה. ציור שלי אינו מדויק, מדובר בפוטנציאלי פעולה שווים בגובהם בדיוק בכל המרווחים. אוקיי? ומתחת למעטפת ההולכה נעזרת במנגנון הדיפוזיה המהיר והיעיל. זה הזמן להזכיר לכם שאם יש לכם שאלות, בוודאי שיש כאלה, אנא רשמו אותם כדי שנוכל לדבר עליהם בהמשך. לאחר שפוטנציאל הפעולה שהתחיל בדנדריטים התקדם על פני הדנדריטים ובאקסון,
הוא מגיע לחלק האחרון של האקסון, אל שלוחות האקסון. נסביר כעת מה קורה כאשר פוטנציאל הפעולה מגיע לאזור הזה, אל שלוחות האקסון, ומה קורה בהמשך. נביא לשם כך תמונה מוגדלת של שלוחת אקסון. הנה התמונה המוגדלת. זוהי הממברנה בשחור שוב. שימו לב שבשלוחת האקסון יש בועיות בתוך השלוחה. אלה בועיות תעשויות ממברנה, בדיוק אותו קרום, אותה ממברנה שמופיעה בכל היקף התא, ובתוכה חומר כימי מסוים שסימנו אותו כאן כעיגולים אדומים. בנוסף, על גבי הממברנה של שלוחת האקסון יש תעלות יונים נוספות, הפעם ציירנו אותן בצבע סגול, משום שמדובר בתעלות ליונים מסוג השלישי, יוני סידן. נסמן כאן את יוני הסידן. הסידן הוא יון חיובי בעל מטען 2 פלוס, ומסמנים אותו באותיות הלטיניות CA 2 פלוס. סימנו כאן יוני סידן, שריכוזן, כמו שאתם רואים, גבוה, מחוץ לממברנה. כאשר פוטנציאל הפעולה מגיע בדיוק למקום שבו מתחילה שלוחת האקסון, נניח לכאן, מגיע פוטנציאל פעולה, נפתחות תעלות הסידן וגורמות ליוני הסידן להיכנס אל תוך התא, אל תוך שלוחת האקסון, דרך התעלות. למה גורמים יוני הסידן? גורמי הסידן גורמים לבועיות שלנו, אלו, להתקרב אל הממברנה, להיצמד אליה ואף להתאחות עמה, עד למצב שבו הן מסוגלות לשחרר את החומר הכימי אל מחוץ לתא. נסמן זאת כך. שימו לב שכל הבועיות התקרבו אל עבר קצה השלוחה, חלקן הגיעו למגע וחלקן עברו איחוי מלא, כלומר ממברנת הבועית התחברה לממברנת התא בשלוחת האקסון, וכעת החומר הכימי שנמצא בתוך הבועיות חופשי לצאת החוצה, והוא אכן יוצא. לאן יוצא החומר? החומר יוצא למרווח הזה שנמצא בין תא העצב עליו דיברנו ותא העצב הבא, כלומר הדנדריטים של תא העצב הבא, שעליהם יש תעלות נתרן תלויות חומר כימי. החומר הכימי הזה מתחבר אל תעלות הנתרן, גורם להם להיפתח וליוני נתרן להיכנס פנימה, ובכך למעשה מתחיל את אותו תהליך מההתחלה בנוירון הבא. ועל כן חשוב מאוד מאוד להבין שהאזור הזה, כל האזור הזה שמחבר בין נוירון אחד לנוירון הבא, נקרא הסינפסה או המרווח הסינפטי, ופה למעשה מתקיים הקשר בין שני הנוירונים. כאן מתבצעת התקשורת, ולכן זהו אזור בעל חשיבות עצומה. נסמן אותו כאן. הנה הסינפסה, זה השם המקובל, או המרווח הסינפטי המדגיש את העניין שיש כאן רווח ולא מגע ישיר. מי שמעביר את המסר הן למעשה המולקולות האדומות האלה, שנקראות נוירוטרנסמיטר או מוליך עצבי, מתחברות אל תעלת הנתרן תלוית החומר הכימי, גורמות לה להיפתח, ליוני נתרן כחולים להיכנס אל תוך התא, וכך מתחיל פוטנציאל פעולה חדש בתא הבא. נזכיר כי שמם של המולקולות הכימיות האלה, שהן דרך אגב גדולות בהרבה מהיונים האלה, הוא נוירוטרנסמיטרים או מוליכים עצביים. נרשום את השם שלהם כאן. הנה. חשוב להסביר שהמולקולות הכימיות האלה, הנוירוטרנסמיטרים, אינם נשארים בסינפסה זמן רב. באמצעות חלבונים מיוחדים הם נשאבים בחזרה אל תוך שלוחות האקסון, ממנו השתחררו, אוקיי? כלומר, הן יוצאות, נוגעות בחלבונים האלה וחוזרות בחזרה. בסיכום, ראינו את תהליך העברת המידע בתוך הנוירונים וביניהם. הולכה זאת נקראת הולכה אלקטרוכימית, אלקטרוחשמלית, כימית-כימית, משום שהיא כוללת שני חלקים עיקריים. השלב החשמלי, אשר בו מועבר מסר חשמלי מקצה הדנדרית ועד קצה האקסון, והשלב הכימי המתרחש בסינפסה, אשר בו מועבר המסר בין שני נוירונים באמצעות מולקולה.
נסתכל רגע על התמונה השלמה כאשר נראה שני נוירונים זה ליד זה, ונסכם. הכרנו אם כן את מבנה הנוירון, תא העצב, את גוף התא, את הדנדריטים, את האקסון מכוסה שכבת המיילין, את שלוחות האקסון, וחשוב מאוד, את הסינפסה, נקודת הקישור, בין שני נוירונים, והבנו את עקרונות התקשורת בין תאי העצב, תקשורת שהיא קריטית למעשה לכל פעולות המוח. חשוב בשלב זה שתרשמו את כל השאלות שבוודאי עלו בדעתכם במהלך הצפייה בסרטונים. לסיכום רק, נציג שקופית המסכמת את כל המושגים בהם דיברנו. זכרו, תהליך העברה העצבית הוא מורכב ביותר ומסקרן מאוד. נגענו כאן רק בחלק ממה שידעו כיום אודותיו. אין בכלל ספק ששאלות רבות, קטנות כגדולות, עולות בעקבות הצפייה בסרטון. מעולה, זה פתח להמשך הדיון שעוד יגיע. אחת השאלות הגדולות היא אולי כיצד כל זה מאפשר את פעילות המוח השונות, כלומר כמו מחשבה, רצון, תנועה, רגש ועוד ועוד. האם יש לכך תשובה? על כך נרחיב בהמשך.